נגיש מסמר, ניקח מהר סוכה לבנות בנים ובנות. לה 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 לה. קרשים ניקח בענפים לשחק, קשת הגג לכבוד החג. לה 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 רק מחכה. סבא יש לי, יש לי סב, וזקן לא צח רחב, הוא אותי אוהב כל כך. סוכתי חס וסחך, סוכתי הסוכה נהדרת ירוקה. לי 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 רק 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 לי רק מחכה. מן הבוקר עד הליל היא עומדת לבצל, שי עד הגג מקושטת ליום חג. סוכתי הסוכה נהדרת ירוקה, לי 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 רק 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 לי רק מחכה. סוכתי ידידתי, אל נא תשכחי אותי, אם צריך לך לחכות אחכה עד חג סוכות. סוכתי הסוכה נהדרת ירוקה, לי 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 רק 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 לי רק מחכה. שלומי בוא לסוכה מוארת וירוקה, על כן היא הסוכה היום, ואין זו סתם סוכה מוארת וירוקה. שלומית בונה סוכת שלום, ואין זו סתם סוכה מוארת וירוקה. שלומית בונה סוכת שלום, היא לא תשכח לשים לולה בדסי, ענף של ערבה ירוק, רימון בתוך עליו וכל פירות סתם, עם ריח בוסתני רחוק, רימון בתוך עליו וכל פירות סתם, עם ריח בוסתני רחוק. וכששלומי תאמר הביטו זה נגמר, יקרה דבר נפלא פתאום, יבוא השכנים כולם בהמונים, ולכולם יהיה מקום. יבואו השכנים כולם בהמונים, ולכולם יהיה מקום. שלומית בונה סוכת שלום. איזה חג לי, איזה חג לי, חג יחיד ומיוחד לי, גם השמש מאירה לי היום פי עשרה. איזה חג לי, איזה חג לי, אור נרות, ברכת אורח, חג שמח, חג שמח, השמחה פה עד הגג. איזה, איזה, איזה חג, איזה חג לי, איזה חג. הפרחים, הפרחים
בכל פינה. איזה חג לי, איזה חג לי, יום של חג, כמו יום הולדת, שיר בלב ואור בחדר. מי שבא ברוך הבא, חג נפלא, תודה רבה. איזה חג לי, איזה רוצים לשמוע עוד שירים של רעותי? פשוט כתבו ביוטיוב שירים עם רעותי כוכבת הילדים, או לחצו על הקישור שמופיע בתיאור הסרטון. ניפגש! רוצים לקבל במתנה דפי פעילות וצביעה של רעותי כוכבת הילדים? זה פשוט ואפילו כיף! לוחצים כאן על הכפתור האדום ונרשמים כמנויים לערוץ היוטיוב. לאחר שנרשמתם, פשוט תלחצו כאן על הקישור להורדה שנמצא בתיאור הסרטון, בדפי הצביעה, בדרך אליכם. איזה כאב! רוצים שרעותי תצא מהמסך ותגיע אליכם למופע? בעיר, ביישוב, במתנס או בקהילה. פשוט חייגו למספר שמופיע כאן, או לחצו על הקישור שנמצא בתיאור הסרטון. איזה כיף, ניפגש!